אנחנו נמצאים בפרשיות השבוע ראי עקב בספר דברים. ספר דברים נקרא בשם ספר משנה תורה, כי משה רבנו חזר לעם ישראל את התכנים שהוא לימד אותם במשך 40 שנה. חזר אומרים על ספר דברים שמשה רבנו אמר את זה מפי עצמו. מה הכוונה מפי עצמו? כל מה שמשה רבינו אומר זה הכל מפי הגבורה. כוונת הדברים שאת הארבעה ספרים הראשונים, כלומר מספר שמות ועד סיום ספר במדבר, משה רבינו ציטט את מה שאמר לו הקדוש ברוך הוא. ספר דברים, משה רבינו אמר את זה לפי הבנתו. בלשון החסידות, משה רבינו התעצם עם הדברים, והוא הסביר את הדברים לעם ישראל בשפה שהם יבינו את הדברים. באמת שמסתכלים בספר דברים, אנחנו רואים שיש בספר פסוקים ושכנוע יותר כמו רב ותלמיד, או כמו אבא אוהב, שמשכנע את בנו ללכת בדרך הנכונה. ספרים הראשונים, וידבר השם אל משה לאמור, דבר לבני ישראל, והוא מצווה. כזו מצווה, כזו מצווה. כאן בספר דברים, לאורך כל הפרשיות, יש שכנוע, שחזור. משה רבינו מדבר לעם ישראל כמו בגובה העיניים כביכול. בעצם כל ספר דברים נכתב מאלף שבט ועד יום פטירת משה רבינו. כמה וכמה פעמים משה רבינו מדבר על היוקר של המצוות. לדוגמה, וצדקה תהיה לנו כי נשמור לעשות את כל המצוות. קיום המצוות זה בעצם לטובתנו. אחרי השם אלוקיכם תלכו, בו תדבקו, בקולו תשמעו. בעצם זה כמין התוועדות שהוא מדבר על עם ישראל בשכנוע פנימי לשכנע אותם את הדברים. כשמתבוננים בעניין של מצוות, מה המטרה של מצווה? במאמרי חז"ל מצינו הסברים שונים. במשנה במסכת אבות למדנו, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. כלומר, זה כדי שלעם ישראל יהיה זכויות. במקום אחר נאמר במדרש, לא ניתנו המצוות אלא לצרף בהן את הבריות. כלומר שהמצוות ניתנו כדי לזכך את האדם, לעדן את האדם. כלומר שבעצם המצוות זה דרך איך האדם יחיה בעולם באופן עדין, מסוחח, מואר. חסידות, שמדובר בנוגע למצוות, וגם שהגמרא מדברת, לדוגמה, בנוגע למצוות תקיעת שופר, שנזכה לקיים אותה בקרוב, חז"ל אומרים, ולמה תוקעים בשופר? רחמנא אמר תיקו, השם אמר לתקוע ולכן תוקעים. כלומר שיש כאן קיום מצווה, כי השם ציווה לקיים את המצווה. מצווה מלשון צוותא וחיבור, כל מצווה שאדם עושה, מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. המצוות זה רצון עצמי, כלומר ישנם רצונות שהם בשביל משהו. אם אני מגיע למטרה, אני לא צריך את האמצעי. אדם רוצה להגיע לאיזה מקום מסוים. אם מישהו יכול להביא אותו למקום באמצעות מסוק או באמצעות ענן, הוא לא צריך לעבור את כל הדרך. הוא רוצה הרי להגיע למקום. אדם שמחפש סחורה, הוא נוסע ליד כדי להשיג את הסחורה. אם הסחורה תהיה לו במקומו, הוא לא נוסע ליד. זה רצון רגיל. אבל רצון אלוקי זה לא אמצעי לשם דבר. הרצון כשעצמו זה העניין. כלומר, הנחת התפילין ושמירת השבת וכשרות זה לא אמצעי בשביל לזכך את האדם, זה עצמו היעד. אתה מקיים את המצווה, אתה צפת וחיבור עם האינסוף. אם כן, איך אנחנו מחברים את מאמרי חז"ל עם המהות האמיתית של המצווה, שמצווה היא מלשון צוותא וחיבור? כדי להבין את זה, את המסע שכנועים, את מאמרי חז"ל שמבארים לנו את
היעילות ואת הסגולה שבמצוות, ואת המשמעות הפשוטה של המצווה, כי השם אומר, זהו, זה רצונו. והוא ורצונו אחד, וכשם שבו אין שינוי, גם ברצון שלו אין שינוי. ולכן אין סיבה לנמק או להסביר, כי אם תסביר ותנמק, יאמר האדם, אני כבר עברתי את ההסבר הזה. והעניין הוא עצם קיום המצווה. כדי להבין את זה, עלינו להקדים את מה שכותב הרמב״ם בשמונה פרקים בהקדמה לפרקי אבות. הרמב״ם כותב כך, הוא מביא את הפסוק במשלי, נפש רשע יבטא רע. הנפש של הרשע מתווה לרע. אומר הרמב״ם, שבלב האדם יש תשוקה לדבר עבירה, גם אם לא עלה על דעתו לעשות את זה בפועל, הוא נקרא רשע. כי אם הוא לא היה רשע, לא היה עלה על דעתו גם תאווה. כלומר, נראה מהרמב״ם שלא מספיק לקיים את המצוות ולהימנע מעבירות, אלא אדם צריך למעוס את הדברים בלבבו. זה שייך לכל אחד מאיתנו. הרי בספר התניא למדנו שאפילו הבינוני הוא שומר על עצמו במחשבה, דיבור ומעשה, אבל הוא לא מועס ברע, הוא אומר אני אוהב את הרע, אבל אני יודע שהשם ציווה לא, אני לא עושה את הדברים. על מי הרמב"ם מדבר שאם אדם יש לו איזה תאווה לעבירה, הוא כבר נחשב כרשע? בהמשך הדברים הרמב"ם מביא את דברי רבן שמעון בן גמליאל, שאומר כך, לא יאמר אדם אי אפשי לאכול בשר וחלב, אי אפשי ללבוש שטנז, אפשי. ומה אעשה? שאבי שבשמיים גזר עליי. כלומר, דברי רבן שמעון בן גמליאל סותרים את דברי הרמב״ם. בפירוש הרבן שמעון בן גמליאל אומר, אדם צריך להכיר את עצמו, אני לא במצב שאין לי תאווה לדבר עבירה, אני אדם נורמלי, שם ברא אותי עם טבע אנושי, והטבע האנושי מתווה לכל הדברים שהגוף נהנה מזה, למה אני לא עושה את הדברים? כי השם גזר עליי. כלומר, רבן שמעון בן גמליאל מדבר על אדם רגיל שמזיז את התאוות שלו הצידה. ואם נחשוב יותר מבחינה עמוקה, האדם הזה שמזיז את התאוות שלו בהתקפיה, שקופה את עצמו, הוא בדרגה יותר גבוהה. כי זה שלא מתווה, כבר נמצא בעולם רוחני. אדם שכן מתווה וקופה את עצמו, אז כל פעם הוא מונע מעצמו דבר, וזה מצווה. זה מראה שהוא יודע שיש כאן בעל הבית. עצם התאווה שאדם מתווה הופך אותו לאדם רע, לאדם רשע? למה? בספר התניא למדנו שהבינוני, הבינוני של התניא זה דרגה גבוהה, ידוע הסיפור על אחד מהצדיקים שהיה בזמן אדמו"ר הזקן, שקראו לו רבי אילו מפריץ', שהיה גאון וצדיק ובעל מופת, שהחשיבו אותו כולם לצדיק, והוא באמת היה צדיק, הוא היה עושה מופתים. אחרי שהוא למד את הפרק הראשון של התניא, הוא אמר על עצמו, הלוואי בינוני. הוא אמר, הלוואי שאני אשמור על המחשבה, דיבור ומעשה. כי אדמו"ר הזקן אומר שלא נדרש מהאדם לשרש את הרצון. זה כבר משיח. זה כבר עולם הבא, שאדם יחיה בכזה עולם, לא, אין לי רצון לדברים שהשם לא רוצה. זה צדיקים, צדיקים מועטים, שאדם נמצא בכזה דרגה. הפוך, העולם נברא לאנשים שהם בריאים, ויש להם רצונות טבעיים שהשם נתן לנו את הרצונות הללו, ואדם מתמודד עם זה, מתמודד. משתדל יותר, פחות, עוד ועוד ועוד, אבל זה בעצם המאבק עצמו, זה החיים, זה החיים, זה רצון השם. על מי מדבר הרמב״ם? שהוא אומר שאדם גם צריך לא להתאבות. אומר הרמב״ם שכוונת הדברים פשוטה. תלוי על מה מדובר. אם מדובר על מצוות שבין אדם לחברו, לדוגמה, איסור גזל, איסור גניבה, רציחה, לגבי הדברים הללו אדם צריך לומר אי אפשי, אני לא יכול. אבל אם מדובר בנוגע לשטנס, בשר בחלב, זה לא דברים שהשכל מכיל מצד עצמו. איזה סיבה לא לאכול בשר וחלב? אם אדם על בשר וחלב אומר אפשי, ומה אעשה שהשם גזר עליי,
זה בסדר, זה חוקים. אבל על דברים שהם בגדר משפטים, כגניבה, כגזל, ככיבוד אב ואם, על זה האדם צריך לומר, אני לא מתווה לדברים הללו. עד כאן, לפי ההבנה השטחית, בדברי הרמב״ם. אז אם כן, החלוקה היא ברורה. משפטים שהשכל וההיגיון מבין, אל תתווה לזה גם. דברים שהשכל וההיגיון לא מבין, אפשי, אבל השם גזר עליו. ולכן רבן שמעון בן גמליאל, בדבריו לא אומר אי אפשי לגנות, אומר אפשי לבשר בחלב, אפשי לשתנז, ובכוונה בחר כאלו מצוות שהשכל לא מבין אותם, שהם נכללים בגדר של חוקים, אז זה הוא אומר, למה אתה נמנע? כי השם אמר לא לעשות את אותם דברים. מי שלומד את דברי הרמב״ם בשטחיות, יכול להבין שהמצוות העל שכליות, צריך לקיים את זה כי השם ציווה. אבל לא לגנוב ולא לרצוח, למה לקיים את זה? כי ההיגיון האנושי מבין שלא, עד כדי כך שאומרים שאם אתה מתווה אתה נחשב כרשע. היעלה על הדעת לומר ליהודי שהיה במעמד הר סיני, ושמע לא תגנוב, לא תרצח, שהסיבה שהוא לא גונב ולא רוצח, כי ההיגיון האנושי, לכן הוא מקיים את הציווי? מה פתאום? חס ושלום. ליהודי יש בעולם רק את רצון השם. אין מושג של היגיון, אין מושג של שכל. מי סיפר לך שזה הגיוני? איפה אתה יודע? אולי זה לא הגיוני. הרי זה כל הוויכוח שיש היום, והרבה פעמים נתקלים בזה. בדברים שהם מאוד הגיוניים, מנה לצלן, המתת חסד וכדומה, שמצד ההיגיון אולי כן היה צריך לעשות, אבל יהודי אין לו מושג של היגיון. ההיגיון נבנה מהרצון האלוקי. הרצון האלוקי אומר מה כן ומה לא. אז יהודי ניגש ללא תגנוב כי השם ציווה בשעת מתן תורה. אין מושג להתחשב עם מה שבני אדם מגדירים מה זה טוב ומה זה רע. אני לא יודע מה זה טוב ומה זה רע. אני יודע שמה שכתוב בתורה זה אמת, ואם זה אמת זה טוב. ומה שכתוב בתורה שזה לא לעשות את זה, אז זה לא טוב. למה? כי השם הגדיר את הדברים. שכל אנושי לא יכול להחליט מה נקרא טוב ומה לא נקרא טוב. אם כך, מכיוון שלכאורה אין הבדל, אלא גם המצוות האנושיות צריכות לעשות כי כך ציווה השם, אז מה כוונת הרמב״ם? אנחנו חוזרים עוד פעם לשאלה, ניסינו להסביר שהרמב״ם מתכוון להבדיל בין מצוות הגיוניות למצוות שהן בגדר חוקים. ובעצם יש כאן שאלה יותר עמוקה. הרי זה שאדם מתווה ובטל, יש בזה עבודת השם. זה שאדם כבר לא מתווה, אין בזה עבודת השם. עבודת השם זה ברגע שיש, ישב אדם ולא עבר עבירה, ברגע שיש לו חשק כן לעבור עבירה, הוא אומר, אני לא עושה כי השם רוצה, זה נחשב כדבר חיובי. זאת אומרת, אני נזהר לעשות את הדברים כי הקדוש ברוך הוא ציווה לא לעשות את זה. חז"ל אומרים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ואלה בבב המוסיף. כשם שפרשת יתרו, שזה מתן תורה, ברור שהדברים נאמרו למשה מסיני, ככה גם כל המשפטים גם נאמרו מסיני. כלומר, זה שאני מקיים את פרשת משפטים, שרוב המצוות והדינים שם הם הגיוניים לחלוטין, ואלה. למה אני מקיים את זה? מכיוון שקיבלנו את זה מסיני. רש"י מביא דוגמה, מיד בתחילת דבריו, בתחילת פרשת משפטים, שאם אתה יודע בדין בדיני ממונות, שערכאות של אומות העולם דנים בדיוק כדיני ישראל, אסור לך ללכת לשם, כי ההנחיה של יהודי מאיפה הוא שואב את המקור ואת ההכוונה ההלכתית, ממה שהקדוש ברוך הוא אמר בהר סיני, היי לכאורה הערכאות אומרים אותו דבר, חוקי הגויים ביסודם שכל אנושי. והחוקים של עם ישראל ביסודם זה רצון אלוקי. לא שכל אלוקי,
אלא רצון אלוקי. ומכיוון שזה רצון אלוקי, הבסיס צריך להיות, כי זה ציווי השם. חוזרת השאלה, למה שאדם יגיד על מצווה שכלית אי אפשי? הפוך, יותר עמוק היה לומר גם על מצוות שכליות. אפשי, אני יכול, אבל למה אני לא עושה את זה? כי השם גזר. זה הרבה יותר עמוק מאשר שאדם יאמר, אני החלטתי בהיגיון, וגם שמתי לב שאומות העולם גם נוהגים בהיגיון הזה, ולכן אני מרגיש מאוד נוח לקיים את הדבר הזה. חס ושלום, באמת אני יכלתי גם לעשות את זה, ולמה אני לא עושה את זה? כי השם ציווה. אז מה הכוונה דברי הרמב״ם? חסידות מבואר העניין בעומק נפלא. כשהרמב״ם אומר את ההבדל במצוות שכליות למצוות של חוקים, הוא לא מתכוון בשום פנים ואופן לומר שהבסיס לקיום מצווה הגיוני כי שכל האדם מחייב. בשום פנים ואופן, זה ודאי שלא. הבסיס היחיד לכל דבר שאדם עושה בעולם, כי הוא יודע שזה רצון השם. ומכיוון שהוא יודע שזה רצון השם, אז הוא צריך לעשות את הדברים. אז מה הכוונה דברי הרמב״ם? הרמב״ם רק בא להגדיר מה השם מצווה. מה הוא מצווה אותנו? רק הוא מצווה. מה הוא מצווה? וכאן אומר הרמב״ם, יש הבדל מה השם מצווה במצוות שכליות, ומה השם מצווה במצוות על שכליות. במצוות על שכליות, הדוגמה שהבאנו, שטנז או בשר בחלב, קדוש ברוך הוא מצווה אותנו לקיים את זה מתוך הרגשה שיכלתי כן לאכול בשר וחלב, והסיבה היחידה שאני לא עושה זה כי השם גזר. השם מצווה אותי שאני אבין וירגיש שיכלתי כן לעשות את זה. אני נמנע מזה כי הוא ציווה. במצוות שכליות, השם מצווה עליי שאני אעשה את זה בתחושה שאי אפשי. כוונת הדברים. בכל מצווה יש צד מעשי ויש צד נפשי. יש מה אתה עושה ויש מה אתה מרגיש. במצווה יש כוונה, יש רגש. זה לא רק מצווה לכשעצמה. כמובן, אם האדם עשה מצווה לא כוונה או לא רגש, זה נחשב כמצווה. אבל מצווה שלמה זה עם נפש, עם רגש, עם כוונה. זה בעצם כל החסידות, לתת לאדם את הרגש הנכון במצווה. מבחינת הצד המעשי, אין שום הבדל בין מצווה למצווה. צריך לקיים את כל המצוות אך ורק כי השם ציווה. אבל מה השם ציווה אותי, לא מה לעשות. מה להרגיש בשעה שאני עושה את רצונו? כאן יש הבדל במצוות מה השם מצווה אותי, מה עליי להרגיש. מה צריכה, על מה אני צריך לעבוד? על איזה תחושה פנימית אני צריך לעבוד שאני מקיים את המצווה הזו? כאן הקדוש ברוך הוא יש הבדל. אם מדובר על מצוות על שכליות, תקיים אותן. והתחושה שלך צריכה להיות בשעת מעשה, קבלת עול מוחלטת. הוא אמר, ולכן אני עושה את זה. אני מקיים את המצוות האלו בשמחה גדולה מאוד, כי הוא אמר. אני לא מבין את התוכן והמשמעות, מה זה משנה. אבל הוא אמר לי שהוא רוצה שהתחושה שלי תהיה בקיום אותה מצוות, זה שאני לא מבין, ואני מקיים את זה כי הוא רוצה. ועל זה אומר רבן שמעון בן גמליאל, שאדם לא יאמר אי אפשי במצוות אלו. הקדוש ברוך הוא רוצה, לא רוצה, שאדם ימצא נימוקים לחוקים. אדם יאמר, אני אחפש נימוקים לחוקים. אל תחפש נימוקים לחוקים. תשאיר את הדברים כחוק, כי המצוות הללו מטרתם לגרום אצלך תחושה של ביטול והתבטלות של קבלת עול. לכן אין לך מה לחפש נימוקים. אם אתה מחפש נימוקים על מצוות שגדרם חוקים, אתה מפספס את הקיום המצווה של החוקים. כי מה גדר קיום המצווה של חוקים? לקיים את זה מתוך תחושה
של ביטול וקבלתו המוחלטת. למה אני עושה את זה? זה רצון אלוקי טהור של למעלה מהחוכמה. כשמדובר על מצוות שכליות, כיבוד אביהם, זילה וכדומה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מצווה עליך, לא רק לקיים את זה, אני מצווה עליך ללמוד על המצווה, להבין את המצווה ולהזדהות, אין בשכל ואין ברגש, שתבין עד כדי כך, תזדהה עם המצווה, תרגיש שזה נכון, שתוכל לומר שתיאורטי, גם אם לא היה ציווי, גם הייתי עושה את זה. כלומר, למה אני עושה את זה כרגע? רק בגלל שהשם ציווה. והשם ציווה שאני אבין ויזדהה עם המצווה. מה המטרה בזה? במצוות של משפטים, הקדוש ברוך הוא דורש מהאדם שהשכל והרגש יזדהו עם המצווה, שאדם יבין את החיוניות של המצווה, כלומר שזה יחדור בו באופן יותר פנימי. נמצא לפי זה שבמצוות שכליות הדרישה היא הרבה יותר עמוקה. שתקיים את המצוות כי זה נהיה חלק ממך ממש, ולא רק כביטול של עבד, אלא כמו תלמיד שלמד והבין והזדהה עם מה שהרב ביקש. מבחינת השמחה בקיום המצוות, שווה. אני מקיים הרי את הרצון האלוקי. כאן הרצון האלוקי שאני קיים את המצווה כי הוא אמר, ולחדד את העניין של ביטול וקבלתו. כאן הרצון האלוקי, שהרגש שלי האנושי והשכלי והקטן, שאני ברגש האנושי שלי ובהבנה השכלית המוגבלת שלי, שאני אבין את הדברים. ומכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שבעבודת השם בכלל יהיה את שני הצדדים של התבטלות והזדקחות, לכן נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל שני סוגי מצוות. כי המטרה במצוות זה גם שיהיה לאדם ביטול וגם שהאדם יזדחך. יש זיכוך שנובע מביטול ויש זיכוך שנובע מהבנה והזדהות עם הדברים. את החוקים הקדוש ברוך הוא נתן לנו כדי להחדיר את התחושה של ביטול. כשאדם מקיים מצווה על שכלית והוא יודע, אני לא מבין. ואני חש חיבור לעניין, כי השם אומר, זה החיבור. אני יהודי ואני חלק אלוקם ממעל ממש, והקדוש ברוך הוא הבעל הבית, אני מקיים זה מתוך ביטול. נכנס בעניין של ביטול. אבל באותן מצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שנבין אותם, שזה המשפטים, הקדוש ברוך הוא עשה שהאדם גם יזדחך ויתעדן על ידי המצווה. וזיכוך ועידון באופן פנימי מגיע מתי שאדם לומד, מבין וחש את הדברים. שלכן מה שאפשר להסביר ומה שאפשר לתת לחוש, בשום פנים ואופן לא לוותר על זה. כי באותם דברים אתה מזדהה ואתה מתרגש וזה מעדן אותך. זה מזכח אותך, כי ברגע שאתה מבין, נהיה לך חשיבה אלוקית בשכל האנושי שלך, נהיה לך רגש פנימי למצווה, כמו הרגש האלוקי, לפי הבנתך, אתה נהיית מזוכח, אתה, מי זה אתה נהיית מזוכח? המוח הגשמי, הלב הגשמי, והאני הגשמי שלי. וזה הרי הרצון האלוקי שהאדם יזדחך ויתעדן, כי הוא ציווה שהוא רוצה שנזדחך ונתעדן. לא כי אנחנו צריכים להיות זקים ועדינים, כי הוא ציווה שהוא רוצה שגם נזדחף ונתעדן. אז שאומרים לאדם גם לקיים את אותה מצוות, הבסיס צריך להיות, כי זה רצון אלוקי. המנווט ומה שמנחה את היהודי זה רצון השם. כאן השם רוצה ממני ביטול, כאן הוא רוצה ממני גם הזדהות רגשית עם הדברים. ולכן הוא דורש ממני, נתן לי ראש. אם השם היה רוצה רק ביטול, היה מעשה את האדם רובוט, ידיים ורגליים, ויכולת רק לעשות דברים. למה שנתן לאדם מוח ולב? ואדם עם המוח יכול להבין דברים עמוקים, ואדם עם הלב יכול להגיע למקומות נפשיים, רגשיים, עמוקים מאוד. וזה בעצם מהות האדם, זה האישיות של האדם. האישיות של האדם זה לא הידיים והרגליים, האישיות של האדם זה המוח והלב. זה מזדחך על ידי שאדם לומד ומבין, ולמה אני לומד ומבין? כי השם ציווה. מאיפה אני יודע בכלל שהשם רוצה שאני אבין את הדברים? פשוט. באותה מצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לי נימוק לדברים, מצוות סוכה.
למה תשבו בסוכה? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. הקדוש ברוך הוא מנמק. הוא אומר לי, למען ידעו. אז הוא רוצה שאני אלמד ואני אבין ויקיר את הדברים. שבת הקדוש ברוך הוא אומר, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. כלומר, הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אבין את הדברים. אם הקדוש ברוך הוא נתן אפשרות להבין, ובפרט אם הוא מנמק את הדברים, הוא יכול הרי לומר, זה רצוני בלבד. זה גופה בזה הוא אומר, תדע, כאן אני רוצה שתבין את הדברים, תתבונן בדברים, זה יגרום לך יותר להזדחך. אם כן, מאמרי חז"ל הם לא סותרים, הם משלימים זה את זה. מכיוון שנדרש מיהודי ביטול וקבלתו, ונדרש מיהודי הזדהות עם הקדוש ברוך הוא, אני לא רק עבד פשוט שעושה את רצון השם כי הוא אמר, אני בן אוהב ועבד נאמן, שאני שמח הן בקיום המצווה כי זה רצונו, ואני שמח מזה שהוא נתן לי את היכולת להתעדן ולהזדחך, לא כי אני צריך להיות זה אחוודי, כי זה רצונו, אתה בן שלו. אז הוא נותן לך את האפשרות להיות איתו שלם במידה מסוימת גם באותם דברים. שמדובר על ביאת המשיח. ביאת המשיח, כתוב, משיח יהיה מלך, צד שני הוא יהיה רב. רב הוא יגלה סוד טעמי התורה. של מה? תשאיר את הדברים חוק. הקדוש ברוך אומר, אני רוצה שהחיבור יהיה חיבור פנימי. חיבור פנימי שאני נותן לך להבין ולהרגיש את הדברים עד כמה שאתה יכול. הנקודה הזאת היא חוברת בכל תחום ותחום. בכל סמכות של אדם, בתור מחנך, בתור מורה, מדריך, מפקד, יש את השלב הראשוני שמי שנטו בסמכותו יודע שהוא מעליו, הוא בעל הבית. אם אתה מחכה שהקשר עם החניך או עם הבן או בין, בין, בין בני הזוג יהיה קשר רק של הוא יותר גבוה, הוא יותר מרומם והוא אמר ולכן מקיימים, בסדר. אז הקשר יהיה קשר חיצוני. כי אם מדובר על קשר בינינו לבין בורא העולם, אז אדם אומר, רגע, הוא אינסוף ואני מוגבל, מספיק לי לדעת שזה רצונו. זה כבר מספיק לי, אני עושה כי זה רצונו, זה מספיק. אבל כשעומד לידך מישהו שהוא מחנך שרוצה לגרום לך שאתה תתנהג איך שהוא אומר, לא רק בידיים וברגליים, אלא שתהיה איתו, שתתחבר אליו, וחיבור זה משהו נפשי. ונפשו קשורה בנפשו, אם לא נמצא את הכלים ואת האותיות ואת הדיבורים, שנצליח להעביר את הדברים גם בהבנה והשגה, באותיות ובמשלים ובכלים של החניך והמקבל, אולי הוא יעשה מה שאתה מבקש, אבל הוא לא יהיה איתך. הקשר לא יהיה קשר פנימי. יהיה קשר, הוא אמר, ואני עושה מה שהוא אומר, כי זה מספיק. בחיבור אלוקי, הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שתהיה איתי ביחד. כי אני רוצה שישראל, אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד, יהיה לא רק בידיים וברגליים. שהכול אחד יהיה גם בלב ובמוח. יכלתי לומר, רק תעשו ותהיו איתי דבר אחד, כי אתם מבצעים. אבל התורה ניתנה בהבנה והשגה ועם הסברים ונימוקים, וזה מה שמשיח הולך. מה משיח הולך לעשות? לגלות טעמי התורה. הוא ישיר את אותם מצוות, אותם תרי"ג מצוות. מה יעזור לנו טעמי המצוות ברובד הפנימי של הדברים? שהחיבור יהיה חיבור שלם. אירוסין ונשואין. היום זה אירוסין. קיימים את המצוות כמו חתן שאומר לכלה, טוב אני, אנחנו יש לנו מועד של נשואין, כבר יש גם טבעת, ונתתי לך את הטבעת. נו, בסדר, אז הכלה מחכה ועושה מה שהחתן אומר. לא יכול להיות אבל פה חיבור אמיתי ופנימי שיש ביניהם דבק אמיתי. כי חיבור אמיתי שנהפכים למציאות אחת, זה מתי שהחיבור נעשה גם עם השכל והרגש, שכל כולך נשאר אליי, כי אנחנו מתחברים במהות. לא רק בחלק הנשמתי, ולא רק בחלק של הידיים והרגליים שזה עשה במעשי. אנחנו מתחברים גם בחלק של ההבנה והרגש, שזה באמת מהות האדם. לכן ימות המשיח נקרא נשואים. נהיה מציאות אחת. נהיה מציאות אחת. ישראל אורייתא וקודשא בריך הוא, נהיה חיבור פנימי. כשאדם שומע את הדברים הללו, אנחנו מבינים את הסתירה. הבנו כבר שבמצוות שהשכל לא מבין, אתה יכול להגיד אפשי. למה אני לא עושה כי השם אמר?
במצוות שהשם נתן לי את האפשרות להבין, אם אחרי שהשם נתן לי את האפשרות להבין, אני מקיים אותם בקבלת עול, ואני אומר, מתחשק לי לעשות את הדבר הזה, אז זה הרמב"ם אומר, נפש רשע יפטרה. השם נתן לך אפשרות ורוצה שתזדהה איתו ותבין את הדברים באופן פנימי, ואתה אומר, לא, אני עושה איזה עוד פעם משהו חיצוני כזה, כי הוא אמר, ובעצם היה מתחשק לי, כן? אז זה אומר הרמב"ם, אם נשארת במצב הזה אחרי שהשם נתן לך את האפשרות, ואתה אומר, לאחר כל ההסברים, ולאחר כל האפשרויות להבין ולהתחבר לדברים, אתה אומר, מתחשק לי עדיין לעשות את השטות הזאת, או אני לא מבין למה לא לעשות את הדבר שהוא הגיוני, אחרי שהשם נתן לי את הכלים, אז זה אומר הרמב"ם, נפש רשע יפטרה. כשמדברים את הנושא הזה, חסידים מספרים סיפור, שהסיפור הזה הוא השלמה לנקודה, שפיתחו את הרכבת הראשונה, אז היה רעש בכל העולם, רכבת נוסעת, איך היא נוסעת רכבת? קיטור. כל הבעלי הגלה התאספו לדון בבעיה, לקחו להם את הפרנסה. הם דנו, דנו, הם הגיעו למסקנה שהרי זה לא יכול להיות. 1,500 שנה נוסעים, עגלה וסוסים, כך וכך סוסים, סוסים צעירים, איך יכול להיות שיהיה בלי סוסים? אז הם החליטו לשלוח את האחים מובחרים, את המשלחת המובחרים בין העגלונים, לבדוק את הדברים, איפה התקלה, איך זה יכול להיות. והם נסעו לעיר הגדולה, איפה שיש רכבת, וחיכו מתי שהרכבת תגיע, והם עמדו בכמה מקומות כדי לצלם, לתפוס את התמונה, איפה בדיוק הבעיה, איך זה יכול להיות, שעגלה, משהו נוסע בלי סוסים, קצו מגיעה הרכבת, הם שומעים הרבה רעשים ורעש ורעש, והם אומרים, עוד כמה רגעים יגיעו הסוסים, הנה, מתרחש נס, והעגלה נוסעת ואין סוסים, מה עושים? אז הם ישבו בעיניו ואמרו, הרי זה לא יכול להיות שסוסים לא יסירו את העגלה, וכזה העגלה ארוכה, ברור שהחביאו כמה סוסים בקרונות, אבל החביאו אותם, יש שם כמה סוסים צעירים, ובכל קרון יש איזה סוס צעיר, והוא סוחב, אבל בלי סוסים זה בלתי אפשרי. הסיפור הזה הוא סיפור שמשתמשים בו להרבה תחומים, שהתפיסה הקטנה של האדם, אדם תמיד מנסה להסביר את הדברים לפי הסוס שנמצא בתוכו. כל אחד איתנו יש איזה סוס, שכל, רגש, כל אחד יש את הסוס, הכוונה אומרת, את החלק המוגבל של האדם. ואדם לפי זה מנסה להסביר דברים. ואם הוא לא מסביר, הוא אומר, תשמע, בכל אופן, אתה יודע, משהו אלים ממך. להגיע לביטול כזה שיכול להיות שיש פה דבר שהוא למעלה מטעם ודעת, מה זה מתחבר לענייננו? כשאנחנו מדברים שיש מצוות שהן חוקים, אז הרבה פעמים אנשים אומרים, תראה, זה חוקים חוקים, אבל כנראה יש בזה גם איזה משהו שכלי. זה משהו שכלי. כנראה אנחנו פשוט לא מבינים את זה, אבל כנראה יש בזה עוד הרבה הסברים, צריך להבין את זה, ואחרים כן מבינים. למשל, למה הדבר דומה לתלמיד ששומע מהרב איזה שיעורים מאוד יפים ומצוגננים, ופעם אחת הרב אמר איזה משהו מוזר. אז הוא אומר לתלמידים, תשמע, האמת שגם בזה יש לרב הרבה הסברים, אבל כנראה עכשיו הוא היה זמן, אז הוא לא יסביר לנו את הדברים, אבל הוא יסביר פעם אחרת. או שהוא אומר, אולי הרב לא יסביר, אבל הרב מבין הרי את הדברים. ומכיוון שהרב מבין את הדברים, אז משנה אם אנחנו לא מבינים. אפשר לקיים את זה כי הרב מבין את הדברים. שימו לב. זה שאנחנו מרגיעים את עצמנו, שיש פה הבנה והיא לא ניתנת להסברה, זה שאנחנו אומרים שיש כאן הבנה והיא לא ניתנת להסברה, או זה שאנחנו אומרים שהרב מבין את הדברים, וכרגע הוא לא מסביר לנו את הדברים, זה עדיין סוס קטן יש אצלנו. מה הכוונה? אדם מסתכל על עצמו שהוא כלי לשלמות. אז מה יש לאדם? נעליים, גרביים, להבדיל יש לו רגליים, גוף, לב. הדבר הכי גדול, יש לו מוח. יש לו מוח, הוא האיש עמוק. זה לא אומר, תשמע, באמת, עם הידיים אני לא יכול לקלוט את זה. אולי עם הכליות אני יכול לקלוט את זה, אולי עם הלב אני יכול.
שכל. אולי אני עם השכל שלי לא יכול לקלוט, אבל כנראה יש אחרים חכמים גדולים שהם כן יכולים לקלוט עם השכל. אנחנו שוכחים שכשם שעם רגליים אי אפשר לקלוט צמרה שכלית, ככה גם עם שכל אי אפשר לקלוט דברים שהם למעלה מהשכל. זאת אומרת, כשמדברים על רצון אלוקי טהור, אז הרצון האלוקי לא נמדד אם אתה מבין אותו או אתה לא מבין אותו. כי זה שאנחנו רוצים להשתמש עוד פעם בכלי הבנה, אנחנו חוזרים לסוס הכי משובח שלנו. מה הסוס הכי משובח שלנו? מוח. ובתוך המוח יש שכל. ויש שכל של אנשים יותר חכמים ויותר חכמים ויותר בסדר. אז אני מקיים את החוקים, אני לא יכול להבין אותם. אבל יש איזה מישהו שכן מבין את החוקים. בסדר, אבל אני רגוע כבר. אז עוד פעם, החזרת את זה למשפטים. שכחת שבעצם שמדובר על המצוות הללו, שבאים מהרצון האלוקי הטהור, הם מגיעים ממקום יותר עמוק משכל. ואל תחפש להבין את זה בשכל, כי אצלך השכל נחשב כמדד הכי ברור ובהיר להתחבר עם דברים. ויש אפשרות להתחבר עם דברים ממקום שהוא למעלה מהשכל. איך? היום זה ברגע שאתה מקיים דבר בקבלת עול. לעתיד לבוא, החיבור הנשמתי בינינו לבורא העולם יהיה כזה חיבור שלא תזדקק לשכל ולרגש כדי להצדיק את קיום החוקים. אלא ברגע שמתגלה הנשמה, אז הנשמה שהיא נמצאת בהתגלות, היא מתחברת לעניין, היא לא צריכה שכל ורגש. וזה שאנחנו מנסים בחוקים להבין דברים, ומכיוון שעוד פעם אנחנו יוצאים מתוך הבנה ששכל זה הדבר הראשוני, ושוכחים שלגביו התברה חוכמה ועשייה שווים. וכשם שלא יעלה על הדעת עם מזלג להבין צברה שכלית במתמטיקה, כך בחוכמה הכי מופלאה אי אפשר להשיג דבר שקשור מלמעלה מהחוכמה. אז איך מתחברים עליו? בכלים שלמעלה מהחוכמה. היום זה עשייה בפועל. לעתיד לבוא זה חיבור בנשמה. הדוגמה שאפשר להגיד היום לזה, שלפעמים אתה אומר, תשמע, אני לא צריך שכל ולא צריך לי רגש. אני מקובר בנשמה לעניין הזה. הנשמה שלי קשורה עם הנשמה של הצדיק הזה. שואל אותי אם אני מרגיש, אני לא יודע, זה קשור בעצם. יש פה בעצם קשר שהוא למעלה משכל ורגש טבעי. רגש טבעי זה עושה לי משהו, יש לי בזה איזה תענוג או איזה משהו שאני יכול להסביר. דובר על רגש טהור אמיתי שיש בנשמה. ובחוקים שהשם נתן לו היום את האפשרות לקיים אותם, זה באותם דברים שהשם אמר, אני נותן לכם אפשרות להתחבר אליי גם מהמקום של למעלה מהחוכמה. זה הכוונה, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. לא אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני בעולם החוכמה. אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני בעצם, כי זה לא קשור לחוכמה. זה לא שזה חוכמה בדרגה יותר גבוהה שאני. כי אם זה דרגה של חוכמה יותר גבוהה, השלמה המלך שהוא החכם מכל האדם, היה יכול להשיג את זה, כן. אבל מכיוון שזה לא בגדר חוכמה, וזה מגיע למקום שיותר גבוה מהחוכמה, אז לכן דרך הוקם לנו בעצם. היחיד שהקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא מגלה לו את פרה אדומה, משה רבינו השם אמר לו, לך אני מגלה טעם פרה. בחסידות כתוב, לך אני מגלה טעם פרה, זה לא טעם לדעת. לך אני נותן את הקשר מהנשמה לאלוקות באופן ישיר. יש טעם של שכל, יש טעם, כמו שאומרים, אתה מרגיש את זה. חיבור טעם. כן. טוב טעם ודעת, זה לא טעם ודעת שכלי. לך אני מגלה טעם זה, זה לא טעם, זה לא טעם שקשור עם הבנה. זה טעם, אני אתן לך לטעום מה הפירוש שנשמה מתחברת עם אין סוף למעלה מטעם ודעת, בקשר של למעלה מטעם. היום אין לנו כלים את זה. היום מה דורשים מאיתנו? קבלת עול, לעשות, ואז אתה מתחבר מצד הנשמה, והפוך עיקר הבקשה מהיום, תלמד, תבין, תתבונן, כדי שהקשר יהיה גם קשר פנימי. השכל תמיד מחפש שכל, כי זה מה שהוא, אז הוא מחפש תמיד שכל. לסיכום הדברים, דיברנו על צדדים הפוכים ששניהם חשובים באותו אופן. מצד אחד מדברים על הרצון האלוקי שיהיה קשר נשמתי, שזה הביטוי של קבלת עול. אני עושה את הדברים כי זהו, כי הוא אמר. וכאן יש חיבור מעצם הנשמה לקדוש ברוך הוא בעצמו. לאידך,
מה שבעיקר השם רוצה, שהוא מצווה, תלמד, תבין, תתבונן, תזדהה עם הדברים בשכל וברגש. למה? כי אני ציוויתי את הדברים. זה ספר דברים. אם ניקח את ארבעת הספרים הראשונים בספר דברים, ארבעת הספרים הראשונים, אשר רבינו אומר, וידבר השם צו את בני ישראל, וידבר השם דבר על בני ישראל, אמור על בני ישראל, תעשו, זהו. אין עימוקים. אין עימוקים ואין דיבורים. ספר דברים, אשר רבינו אמר, אני אעלה אתכם לדרגה הרבה יותר גבוהה. לא רק שתקיימו את הדברים כי הוא אמר, שזה החלק של החוקים, אני אגלה לכם שהוא רוצה שתזדהו ותתחברו עם הדברים. ולכן אני אסביר לכם את הדברים. זה ספר דברים. הוא אמר את זה מפי עצמו, הוא הסביר את הדברים באופן כזה, שזה שכנע אותם וחיבר אותם עם השכל ועם הטעם ודעת. שלכן מבואר בחסידות, שספר דברים מעלתו אפילו יותר גבוהה מארבע ספרים הראשונים. כי יש פה חיבור שגם שכל יוכל להתחבר עם בורא העולם. לא רק הנשמה ולא רק הידיים והרגליים. נשמה וידיים ורגליים זה לא המציאות של הגבול של העולם. זה או נשמה או הידיים ורגליים עושים. אבל אם אתה מצליח לחבר גם את השכל והרגש, שגם זה יהיה, זאת אומרת לקחת משהו שהוא מאוד מוגבל, וחיברת אותו בחיבור פנימי לבורא העולם, שהוא רצה, שהוא מבין, שהוא שמח, מי זה הוא? לא הנשמה, שאני מבין. ולמה אני עושה זה? כי הוא ציווה. למה אני מחבר את עצמי? כי הוא ציווה, זה שלימות של העניין של חיבור של בורא ונברא. זה הכוונה לא ניתנו המצוות על לצרף בין את הבריאות. בפרט הזה שהאדם יהיה חלק מהמצווה, אתה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, זה כבר בחלק שהדברים יתחברו. וזה שני הדברים שחוברים יחדיו. בנוגע אלינו, מה הצד המעשי של הדברים, צריך ללמוד על המצווה, לחשוב על המצווה, להתבונן במצווה, לנסות להבין יותר, להתחבר. כשמגיעים לקיום המצווה, אני מקיים את המצווה כי הוא אמר. בעצם קיום המצווה כי הוא אמר. למדתי, הבנתי איזה עומק, כמה שהשם נתן לי להבין. חשבתי על זה, התבוננתי. מקיים את המצווה, אשרי העם יודעי תרועה. יודעי תרועה, ושמגיעים לתקיעת שופר למה תוקים, כי אשר קידישנו מצוותיו וציוונו. וזה אבל 30 יום לפני זה תלמד מה זה השופר. כשתגיע, תקיים את זה כי הוא ציווה. ולמה למדתי על זה? כי הוא ציווה שהוא רוצה שאני אזדהה עם העניין, שאני ארגיש את העניין, שאני אתחבר לעניין. אז אני בדיוק, זה ידיעה של חיבור, ידיעה באדם ידע עניין של חיבור. שמדברים אבל בינינו, זה מה שמדברים בינינו לבורא העולם, או שמדברים על דרך זה שרבו אומר משהו, אז קודם תעשה את הדברים, תעשה. אחת אתה רוצה להבין. אבל כשמדברים בין אדם לחברו, אם מישהו מנצל את הסמכות שלו בתור עורך, חבר, בני זוג, הוא אומר, אני אמרתי, וברור שנעים נועד לכישלון. כי פה, אם אתה מדבר על מישהו אין סוף, אני מבין לכתחילה, שזה ריחוק או נשמה גבוהה, נשמה זה הצילות, צדיק. זאת אומרת, לכתחילה הוא בעולם אחר לגמרי. אז מה אתה מחפש? להבין? הרי זה מקום שזה למעלה מהבנה שלך. תעשה. אחר כך אם תצליח משהו להבין, תבין. אבל כשמדבר בבני אדם, כדי שהחיבור יהיה חיבור יותר פנימי, במלאכת החינוך והחיבור, כמה שאתה יכול יותר להסביר ולהסביר, אתה תגרום שפלוני יתחבר עליך בפנימיות, ואז הדבר יהיה באמת שלו. עתיד לבוא יהיה את החיבור של שני הדברים, שיהיה חיבור מהמקום הכי גבוה, זה יהפוך להיות גם שלנו. זאת אומרת, זה יהיה חיבור במקום גבוה, שהנשמה תהיה, ותרגיש שזה שלך. לא תרגיש פה, אני עושה פה משהו, זה לא שלי. הנשמה שלי מרגישה את זה. אם הנשמה שלי מרגישה ואני לא מרגיש, אז זה לא גאולה. גאולה צריך לגאול את הכל, גם את הנפש הבעמית שלי. אם הנפש הבעמית שלי אומרת, אני מחוץ לתמונה, אני עדיין נפשי, אני מחפש את דברים אחרים, אז זה לא גאולה. אז גאולה היא על הנפש האלוקית. מה עם הנפש הבעמית? מה עם השכל? גאולה הפירוש שגם הנפש האלוקית תצא מהמיצר של הבעיות של עולם הזה, וגם הנפש הבעמית שגם מי תרצה את הדברים. שהתאמור הוא כי טוב השם יהיה משני הכיוונים. זה החיבור של שני הדברים ביחד, הלמעלה מן השכל בתוך הזה, זה ספר דברים. כשמגשים לחודש אלול, אז הגישה צריכה למתוך שמחה. השם רוצה שנעשה תשובה כי הוא ציווה, נעשה תשובה כי הוא מחכה לנו. מישהו מחכה לך, אתה לא יכול לעזב אותו. מישהו שאוהב אותך מחכה לך. אתה מתחבר איתו בשמחה הכי גדולה. שמעתי מהרבי בהתוועדות שבאלול יש הרבה ראשי תיבות. כידוע, איש לראו מתנות לאביונים, הנה לידו ושמתי לך.
תורת, אני ודודי ודודי לי, אבל כתבי אריזל כתוב, את, מה לשם לוקח את לרמך ואת לבב, כתבי אריזל כתוב שהמפתח לכל הראשי תיבות של אלול, זה השיר על השם ויאמרו לאמור. אם אתה מרגיש שאתה ניגש לאלול מתוך שמחה, אתה שמח לחזור לשם, כי הוא מחכה לך, הוא עם ידיים פתוחות. אם אתה ניגש ככה, אז הכל הולך בשמחה, אבל אם אתה נתקע, אתה לא מרגיש את השמחה בדבר להתקרב יותר, פספסת את כל הנקודה. כל הנקודה של חודש אלול זה חודש של שמחה, שאומר, טעית, התבלבלת, גמרנו, אני פותח את הידיים, תחזור אליי, אנחנו מתחבקים ביחד. אז אם אתה מבין את זה ככה, זה תשובה מתוך שמחה, זה הכל הולך כמו שצריך. אז זה מה שצריך להיות אצל כולם, ובטח אצל חסידים, על אחת כמה וכמה, שיהיה כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומתוקה.